תדק, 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 תדק. כולם קוראים. אני חי עדיין. אני? חוץ מאחד שמיים. תפל בו. מי מטפל בו? אני אלך? אני מטפל בו. האש הייתה מבטות, דוד, אל תעזור, דוד. בצוף, קשה. אני למעלה, כן. אל תפתחו עדיין לייזרים. אל תפתחו בכלל לייזרים, משהו מטרי. כבד לי! וואי, אני כאילו ממש כבד. אוקיי, בואו. טוב, אז המטרה שלנו לדעתי זה יהיה הרדיו טאוור. יש לנו יתרון, אנחנו מושתקים ואנחנו באים בלילה, אז אף אחד לא יראה אותנו מגיע. אני רוצה לעבור בגבעות. רואים שם את 240 כולם? 240, כן. לא אגיד בקודם אני... גדולה. שיהיה לנו נקודה שם. אני מסמן את זה בנקודה שנקראת 1. יש על גבעה 242 שיהיה יותר גבוה. בסדר, אבל זה הנקודה הראשונה שבה עוברים. לא, לא, 240 דעתי זה היה הנקודה הראשונה. זה לא משנה כמה גבוהה גבעה או לא. אני רק רוצה פשוט להתקדם לכיוון הזה. ברגע שנגיע לשם, יהיה לנו איזו תצפית מסוימת על הרדיו טאוור, נסתכל טיפה בטרמי, נראה מה, עם מה אנחנו מתעסקים. ומשם נחליט איך להתקדם, סבבה? אוקיי. אז יאללה, ככוח אחד נתקדם. אני אגיד לכם מה המפקד שלי אומר לי במסעות ארוכים, תקלו על השמיים, השמיים יפים, תמשיכו ללכת. גם מפקד. אתה יודע מה המאמן שלי באחריי אומר לי כל פעם שהם אומרים... היית באחריי? כן. גם אני. מגניב. הכי כל מי שמצא לו לדבר בארמה הוא באחריי. מה זה? איזה ארמה היית? איזה אחריי היית? בהרצליה בפארק. הרצליה? וואי. טוב, בוא נחכה למדיק שלנו. צחקנו אתכם, בתחרות. אני חשוב. טוב, בוא ננוח, ניתן קצת סטמינה. יאללה, בואו נעשה קצת הסתכלות. כולם רואים את הרדיו טאוור במרחק שם? השנייה, כן. לא עובד לי יותר מ... אני רואה איפרית, אני רואה איפרית. אני שוקל אולי לפתוח באש, אבל... איפרית? אולי לא כרגע. משינגן עליה. טוב, תחליט מה אתה רוצה... תעשה לי עם סמן עליו. אין לי מושג על מה אתה... אהה, הבנתי, הבנתי. אחי, אני לא רואה כלום. אני אסמן לך עכשיו, הוא עובר... אתה רואה את זה? אני לא רואה כלום. אתה מסתכל בראיית לילה? אני מסתכל בראייה הטרמית. עכשיו אתה רואה את הסימון שלי? בכלל לא. איפה אתה מסמן? טוב, יאללה. תפסיקו עם הלייזר. נמשיך? כן, נמשיך. במקרה ונתקל באייפריד, אז נראה שנעשה. הוא אמר זה ממש נמוך. אז... אבל כרגע פשוט... נשאר צמודים לכביש במקביל אליו, אבל לא נעלה עליו. סבבה? קופי. נוט דייוויד. איזה זאת קלאן כזה שלכולם קוראים דוד ואז אף אחד... לא, קלאן לא דוד. יו, זה גיו... או בן. בני גם. בני ילד דוד. תמיד בני קשור, לכל סיפור הגדת עם. טוב, בוא נתכונן. יכול להיות שיהיה לנו פה מיינס, למישהו יש דטקטור? דוד, לא לקחת אינג'ניר? אתה לא צריך אינג'ניר בשביל לקחת דטקטור. כן, לא צריך אינג'ניר. אף אחד לא לקח דטקטור. למי שיש דטקטור? יש לי עליי את הצ'ארג'ים, אבל... טוב, בוא נקווה שאין פה מיינים. אין פה שדה מוקשים, אין שדה מוקשים, כתוב שאין. תראה... אל תבנה על זה. מה שאומר לך אם יש או אין זה אחר הזה מסביב. הגדר. זה מה שאנחנו צריכים להסתכל. טוב, פשוט נקווה, לא יודע. נלך לאט. קיצר, אם מישהו מתפוצץ, יודעים ש... יודעים שיש. טוב, אז...
קדימה, לא להתפוצץ. שחר, אתה ראשון. אני מדיק, נראה לי עדיף שאלה שהם לא מדיקים יהיו ראשונים. שחר, לדעתי את זה איך פשוט להתגלגל, להשתתח כזה ולהתגלגל כזה כל הדרך. תגיד לי אם יש לכם מספיק סטמינה שם מאחורה? החתיכות בשר שלך היו פה למוקשים, ואז פילים פרל. טוב, בוא נסיים, נראה לי כדי שנחכה פה בעצם של החבר'ה הכבדים, את המלא הסטמינה. הנה. ההפריד מגיע, בואו, תשכבו כולם, אני פותח באש, אני פותח באש. לא תפתח באש, הוא לא ראה אותנו. תשכבו, תשכב. אתה יכול להוציא את התכלס, כי אני נראה לי להוציא את הטיל כדי לנטרל אותו. כן, הוצאתי, כאילו... הוא ישים אלינו לב כמעט 100. אני עם גנייד לאן שהוא מקוון עליו. אם הוא לא ישים לב, הרווחנו. וואי, יכול להיות מדהים, אני מרגיש לי כמו מדהימה. הוא לא שם לב, שקט. הוא לא שם לב. בואי זה איפריט, תקשיבו, זה הצוותים האחרים פגעו באיפריט. בוא נמשיך לאט לאט קדימה, אנחנו צריכים מהר לבצע את הניפול. הכל פה מורה, יאללה זריז, יש לנו צ'ארג'? זריז, יש לנו מיינים? נפוצץ את זה? נפוצץ את זה, לי יש צ'ארג'ים, יש לי צ'ארג'ים. אוקיי. אז רק, לא יודע. דוד, כמה יש עליך? לא, פשוט תחפו פה על האחור או לצדדים, יש עלי שתיים. תקשיב, אני רוצה שנתפרס במין עיגול סביב דוד, שבזמן שהוא שם את הצ'ארג'ים, ואז נתפרס משם חזרה לאיפה שם. כן, ואז כולנו בעיגול מסביב לרדיו, ונתפרס כולם ביחד. טוב, אני עכשיו סוגר על הטאוור, תשארו מאחורה. שומע פה פיצוצים לידי ואש. מה זה האש הזאת? בוא קודם כל, זה של הזה. האש זה האיפריט שהתפוצץ. מרגיש כאילו זה אחי, בכיפוף, מי זה שמע? שחר, כיפוף. הנחתי צ'ארג' ראשון. תקשיב, זה מדהים. הוא פאקינג באמצע בקדימה. תרוצו. צ'ארג' שני. 40 שניות. אחורה. תגידו לו כשאתם מוכנים, אני יכול להפעיל אותה. 3, 2, 1. אללהו אכבר! וואו, כזה בפלוס יפה. ואיך זה נמדם לתוך האדמה?